אני ליאור, בן 27, אני עורך וידאו, כאילו התחלתי כעורך וידאו, עכשיו האמת שאני לא עורך וידאו כבר, כמעט אף פעם, אבל יש לי סוכנות לעריכת וידאו, לעסקים, וזהו, איפה אתה חי? בקולומביה. קולומביה. תגיד לי קולומביה? רגע, אחלה קולומביה. באיזה מצב היית לפני שהתחלנו את התהליך, כשדיברנו בפעם הראשונה? לפני שהתחלנו את התהליך, הייתי בתחילת העסק שלי, ממש בהתחלה, אני רק, כאילו ממש הייתי עם הלקוחות הראשונים שלי, רק התחלתי, והייתי אתה יודע, ניסיתי כאילו להבין מה אני צריך לעשות, איך עושים דברים, איך מנהלים את הכל, גם מבחינת הכסף, גם מבחינת כל השאר, כאילו הייתי ממש בתחילת הדרך, ו... ומבחינת, מן הסתם שמבחינת הכסף, כאילו, לא משנה באיזה צורה תסתכל על זה, איך תקרא לזה, לא הייתי במקום שהייתי רוצה להיות בו, לא שהייתי במקום כזה נורא, כן? לא הייתי מנס ברחוב, אבל שאפתי לו יותר, בוא נגיד ככה. אז מה גרם לך בסוף להיכנס לתהליך? אוקיי, אני בכללי עם עצמי כבר ידעתי שאני צריך איזשהו סדר בעולם הפיננסי של העסק, וגם בכללי כאילו שלי, כאילו עצמי עם החיים האישיים שלי, אבל בגלל שיש גם את העסק, אתה מתחיל לחשוב על עוד דברים, אז אתה מתחיל להבין כמה הבלגן יכול, הסתכלתי קדימה כאילו, בגדול אני אפילו רוצה להגיד שהקדמתי תרופה למכה, אוקיי? כי כאילו הסתכלתי קדימה ואמרתי אוקיי, כאילו אם אני ממשיך ואני לא עושה דברים נכון, אני לא יודע מאיפה הגיעה לי המחשבה הזאת האמת לראש, אבל פשוט ידעתי שזה נכון, הרגשתי ככה, אבל אחרי זה שנכנסתי באמת עמוק לעולם העסקים ולמדתי, עכשיו אני עובד עם אנשים מאוד מאוד רציניים, אז אני יודע שהחשיבה שלי הייתה מאוד נכונה, אבל אז זה היה אינטואיציה, כן? יותר אינטואיציה, ואולי דברים שאמרו לי והרגשתי כזה במאחורה של הראש, אבל לא מעבר. והיום אני מבין שהאינטואיציה הזאת וכל התחושות האלה היו מאוד נכונות, ושהדבר, אחד הדברים המשמעותיים שעשיתי בעסק זה באמת לקחת ליווי, ולהבין להבין כאילו לאן הכסף הולך, מאיפה הוא נכנס, כמה נכנס, כאילו כל הסדר הזה, כל הדבר הזה, להבין את כל המושגים פחות או יותר, מה שחשוב לדעת בשביל העסק, ולסדר את זה, ואתה יודע, וגם מעבר לזה, מעבר באמת כאילו לעשות יותר כסף, או להישאר עם יותר רווח, זה התחושה הזאת של הרוגע, כי לא היה לי את זה בקשר לכסף, אתה יודע, אתה הולך לישון כאילו בלילה, ואתה יודע שהכל טוב, כאילו, לא כי היה רע בעבר, אלא כי אולי היה סבבה, אבל אתה אפילו לא יודע, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אתה כאילו כל הזמן באיזשהו חשש כזה. אז כאילו, מבחינתי רק בשביל השקט הזה, בשביל לדעת שהכל טוב, כאילו אני מסוג האנשים האלה, רק בשביל השקט, בשביל לדעת שהכל טוב, שווה לעשות את התהליך, ועל הדרך שיניתי הרבה דברים, כאילו, באיך שאני עושה דברים בחיים האישיים שלי, או בעסק בכלל, אז כן. אוקיי, אז איך היה לך קצת ככה בתוך התהליך עצמו, בפגישות, בבין לבין? אוקיי, אז היה ממש מגניב, אני חושב שאתה עושה את הכל באמת מאוד, כאילו, מאוד מסודר, אנחנו לא מגיעים לפגישה ואני מרגיש שאתה מבזבז את הזמן שלי, אתה יודע כאילו מה באת לעשות בכל פגישה, שזה מעולה, כל פגישה היא באמת נושא בפני עצמו כאילו, אתה מרגיש שאתה כל פעם לומד משהו אחר ושונה, ולא עכשיו חוזרים על אותם דברים, או עכשיו מסבירים לך דברים שכבר ידעת בעבר. וזהו. ותגיד, מבחינת תוצאות, מה הדברים שאתה מרגיש שהשגת בתהליך, שאתה אומר, וואלה, בשביל זה היה שווה לי? אוקיי, חשיבה קודם כל, להבין, לדאוג לעצמי קודם כל, להבין שאני צריך, אתה נראה לי הראשון, ואם לא הראשון, אז אתה הראשון ששמעתי את זה והקשבתי לו, שבעצם הבנתי שאני צריך לדאוג לעצמי קודם כל. זאת אומרת, יש לי עסק, ואני צריך לחשוב קודם כל על עצמי, על החיים האישיים שלי, כי בשביל זה יש לי עסק. זאת אומרת, עכשיו יש
עשיתי סכום מסוים החודש, אז כאילו קודם כל אני חושב על עצמי, כמה אני מושך לעצמי, או אם אני סוגר עסקה או בונה עסקה, אז אני קודם כל חושב על עצמי כמה אני מרוויח מזה ובונה את זה לפי זה. שם אותך אני חושב בפרונט. שזה מאוד משמעותי. ומה כזה, מה השינוי שקרה לעסק שלך במהלך התהליך, מאיך שנכנסת, נגיד, איך שיצאת, מבחינת מחזורים, מספרים, לא חייב בדיוק, אבל פחות או יותר. אוקיי, אז הייתי גם בחיים האישיים וגם בעסק, הייתי במספרים אדומים, זאת אומרת, התזרים היה שלילי. בשפה פשוטה, הייתי מוציא יותר משאני מכניס כל חודש, גם בעסק וגם בחיים הפרטיים שלי, וזה מה שהשתנה, שינינו את זה. זאת אומרת, עכשיו אני מכניס יותר ומוציא פחות. זאת אומרת שתמיד נשאר לי כסף בצד, כל חודש, גם בחיים האישיים וגם בעסק. מדהים, וגם הצלחת להגדיל בזמן הזה את הצוות שלה, נכון? הבאת האורחים תחתיך, נכון. לפזר קצת, וגם כשהתחלנו הגדלתי. היית לבד? או שהיה לך עורך מתחתיך? לא, הייתי לבד לגמרי. מטורף. והיום כמה עובדים אצלך? כשהתחלנו היה לי בקושי לקוח נראה לי או 2. די. עכשיו אני עם 2 אורחים כאילו שהם איתי חזק, כאילו הרבה כל הזמן כזה, הם עובדים רק איתי, ויש לי עוד איזה מישהו שאני עובד איתו פעם, כאילו כמה פעמים בחודש, פעמים בודדות כזה. ובאמת עשית פה במהלך התהליך, וכמובן גם שיש פה הרבה קרדיט אליך והעבודה שלך מעבר לעבודה שלנו בתהליך, אבל מה אתה חושב שהדבר שהכי עזר לך בתהליך להגיע לנקודה שהגעת? לתזרים חיובי, להגדלה של העסק? קודם כל זה כמה דברים, אני חושב שקודם כל זה מיינדסט, יש לך מיינדסט טוב לעסק, כאילו אתה מבין, אתה גם יש לך עסק בעצמך, אז אתה, זאת אומרת אני לא יודע אם זה קיים, אבל אני מניח שאפשר לעשות איזשהו ליווי עסקי או איזשהו ליווי פיננסי עם מישהו שהוא שכיר איפשהו באיזושהי חברה והוא בעצמו אולי לא כזה יכול להזדהות איתך, אז זה הדבר הטוב איתך שאתה כן יכול להזדהות, כי גם אתה עשית את המסע הזה, אז אני חושב שזה ממש טוב, ואז כל שיחה איתך זה כאילו המיינדסט הולך לכיוון הנכון, הראש הולך לכיוון הנכון, ואתה, לא, אתה תמיד היית כאילו, אני תמיד מסתכל עליך כמו הבן אדם שדואג לי, כמו שאמרתי לך מקודם, כאילו תמיד כשאנחנו מדברים על כסף וזה, אתה כל הזמן אמרת לי על למה ואיך אני צריך לדאוג לעצמי קודם כל, ואני חושב שזה חשוב, כי ככה אתה כל הזמן באיזשהו מיינדסט כזה של גדילה, וגם של להבין איך אתה יוצא מזה מורווח, ולא דווקא חושב על דברים, כי זה נורא קל ללכת לאיבוד, אתה יכול פתאום לחשוב על העובד שלך יותר מדי, אתה יכול פתאום לחשוב על העסק או על הלקוח, ואתה ממקד, כאילו אתה אומר, אחי, רגע שנייה, בוא נבין מה יוצא לך מזה. אתה מבין מה אני אומר? אני חושב שזה, נראה לי שזה הדבר הכי חשוב. מה עוד ממש עזר לי? שאלת אותי מה עזר לי, נכון? כן, מה בתהליך? מה עוד ממש עזר לי? נכנסת איתי לפרטים, זאת אומרת עזרת לי לתמחר, ואיתך בניתי כאילו תכלס את הגרסה הראשונה של השיטת תמחור שלי, שלא היה לי לפני זה, כאילו שיטת תמחור בכלל. איך היית עובד לפני זה? פשוט, אתה יודע, כאילו תחושות בטן כאלה, כאילו כמה זמן נראה לי שזה ייקח, ואז כאילו הייתי עושה חישובים לא הגיוניים בראש של כאילו כמה זמן אני חושב שזה ייקח בשעות, כפול כמה סקיל אני חושב שצריך בשביל לדעת לעשות את הדבר הזה, ויש לי את זה, אז אני יכול לגבות יותר על זה, כאילו דברים שהם לא הגיוניים. והיום? היום, קודם כל, אני גובה על בסיס תוצאות, זאת אומרת אני יודע לדבר תוצאות עם הלקוחות שלי, ואני יודע לגבות לפי זה, וזה מה שעוזר לי לגבות הרבה מעל השוק,
של האורחים, זה דבר ראשון. דבר שני, אני מחשב עסקאות לפי כמה רווח נשאר לי, זאת אומרת, אני יודע כבר, כשאני סוגר עסקה עם הלקוח, אני יודע כבר כמה הולך לצאת לי מזה מבחינת רווח, כמה אני יכול, כמה מתוך הכסף של העסקה אני יכול להשתמש בזה להוצאות, בין אם זה עורך נוסף או כל דבר כזה או אחר, וזה עוזר לי כאילו, זה עושה הכל מסודר, זה כביכול עשינו הכל יותר פשוט, פישטנו את הכל, אבל זה מורכב להגיע לזה, כאילו זה ידע שלרוב האנשים אין. אם היה הייתי יודע, כי אנשים היו מדברים איתי על זה, דיברתי עם הרבה עורכי וידאו לפני זה, אתה מבין? ואף אחד לא אמר לי את הדברים האלה, כאילו גם לא בקורס שעשיתי כשלמדתי עריכת וידאו בשום מקום, אז כאילו כן, אני מאמין שהרבה אנשים עושים את הדברים האלה לא נכון, והם לא מבינים אפילו, הם כאילו חושבים, אני הייתי באמת משוכנע, נכון, אתה אמרת לי איזה פגישה קודמת וזה נפל לי הסימון, אני הייתי, לא, אמרת את זה נראה לי בסטורי אחרי הפגישה איתי, הייתי באמת משוכנע שאני צריך לגבות לפי תחושת בטן ולפי כמה טוב וכמה נראה לי. עכשיו, למה זה באמת היה נראה לי ככה? כי יש הרבה מאוד אנשים מאוד טובים בתחום, עורכים ספציפית מאוד מאוד טובים בתחום, שאנשים מכירים, ואני מכיר אותם אישית, כי הם חברים שלי, כי אני עובד איתם, כי whatever, ואני יודע שהם לא עובדים נכון. אני יודע את זה. והם כאילו מוכרים, ויש להם עסקים רציניים, והם יכולים, והם כנראה משאירים הרבה כסף על הרצפה. מדהים, אחי. ותגיד, ספר קצת על קולומביה. כמה זמן חשבת לעבור שם? כמה זמן אתה כבר שם? אוקיי, אז אם אני לא טועה, מהרגע שאנחנו דיברנו פעם ראשונה, אמרתי לך, כן, כבר בפגישה הראשונה אמרתי לך, כי אתה היית במקסיקו, אמרתי לך, התלהבתי מזה גם, שאתה במקסיקו, אמרתי לך, וואי, אני רוצה לטוס לקולומביה, אני רוצה לטוס נוודאות דיגיטלית, לא, לא, זה כאילו היה ממש חלום. לפני 6 חודשים, אחי, אמרתי לך כאילו אני האמנתי שזה הולך לקרות, כן? אני עם עצמי, גם אתה מכיר אותי, זה שאני מאמין במה שאני אומר. אני עברתי על הקובץ שמילאת בתחילת הזה, שרשמת מטרות, רשמת רוצה לצאת לנוודאות דיגיטלית בינואר. נכון, זו הייתה המטרה שלי, לצאת לנוודאות דיגיטלית בינואר, עשיתי את זה הרבה לפני, עשיתי את זה באוקטובר, זו הייתה המטרה שלי כאילו מהרגע שבעצם התחלתי ללמוד עריכת וידאו ולהיכנס לעולם הזה, אני ידעתי שאני כאילו לומד לעשות כסף באונליין בשביל לצאת לנוודות דיגיטלית. זו הייתה המטרה שלי, ואז גם גיליתי שאנשים אחרים עושים את זה, אז אמרתי, אוקיי, מגניב, כאילו, אז זה כאילו באמת אפשרי. וזהו, ודיברנו על זה, אני זוכר שדיברנו על זה, ואתה היית בנוודות במקסיקו, וזה עוד משהו שאני חושב שהיה מגניב איתך, כי גם הבנת אותי את הראש שלי והכל, וזהו. מטורף, והיום אתה בעצם חי את זה. היום אני חי בקולומביה, כבר כחודש, ואני מוציא פה ויזת נוודות דיגיטלית, זה אומר שאני אהיה פה עם הוויזה פרי סטי שלי, אני אהיה פה עוד איזה 2.5 לפחות, ועוד 2.5 בהם גדול כבר, אני יודע, אבל אני משתקע פה, מתקבע לתקופה, ואולי גם נשאר פה, לא יודע. משוגע לגמרי. שאלה אחרונה, יכול להיות שיש עכשיו חבר'ה שרואים את הסרטון הזה, וחושבים על להצטרף לתהליך ליווי, לא בטוחים, זה הצעד הנכון, לא סגורים על עצמם, זה ישתלם לי, זה יחזיר את הכסף, מה עכשיו, להוציא כסף בשביל להרוויח כסף, מה היית אומר לחבר'ה כאלה שמתלבטים? קודם כל, המחשבה הראשונה שלו היא לראש, זה שאני יודע בוודאות שהחבר'ה האלה גם ככה כבר שורפים כסף כל יום, בעסק או בחיים האישיים, ומשאירים, כמו שאמרתי מקודם, משאירים כסף על הרצפה, ואני כל כך בטוח בזה, כי כמו שאמרתי מקודם, אני מכיר אנשים מאוד מאוד, מאוד מאוד רציניים, שבעסק הזה הם ממש כאילו, הם מבינים ומוכרים וכולי, תשתמש באיזה מילה שאתה רוצה, אבל מבחינת ההתנהלות שלהם, הם, גם אם המחזורים שלהם גדולים, אני יודע שהם משאירים כסף על הרצפה, בכל מיני דרכים, בין אם זה
עסקאות שכאילו לא שוות את העבודה לפעמים, והם לא מבינים את זה, בין אם זה הוצאות שהם לא מודעים אליהם, והם לא חושבים אפילו לחשב את זה, כאילו בהוצאות של כאילו נגיד פר סרטון, או פר פרויקט, כל מיני דברים כאלה. אז אני יודע שכבר בוודאות, האנשים האלה, העורכים או בעלי עסקים שרואים את הסרטון הזה עכשיו וחושבים על זה, הם בוודאות, אם אתה לא יודע, זאת אומרת, אם יש לך סימן שאלה עכשיו בראש, אתה רואה את זה ויש לך סימן שאלה עכשיו בראש, זה אומר שאתה פשוט לא יודע מספיק, ואתה צריך שמישהו ילמד אותך ויסביר לך, ועל זה אתה משלם כסף. אתה מוציא כסף בשביל לקבל את הידע, ולדעת איך להתנהל לטווח הארוך קדימה, שנים קדימה, ובמיוחד אם אתה יחסית צעיר, אז בכלל, אני לא רואה את זה כבאמת להוציא כסף כדי להכניס כסף, אני יותר רואה את זה כלהוציא כסף כדי ללמוד משהו מאוד מאוד משמעותי, בין הדברים הכי משמעותיים שאתה יכול ללמוד אם אתה בעל עסק, ששרתו אותך כאילו שנים קדימה, כל החיים שלך, כי זה תמיד יהיה רלוונטי, וזה אף פעם לא יהיה רלוונטי.